טוב, אני בפוליטיקה אני לא מבין. מה שאני מבין זה בכשרות, אנחנו עוסקים בארגון כשרות כבר הרבה שנים בנושא הכשרות, ערים לבעיות ולקשיים שיש בנושא הכשרות בארץ, וכבר הרבה שנים מנסים להביא לתיקונם בהצעות חוק שונות. כולנו התעוררנו לבוקר מפתיע, בוקר אחד, כשאנחנו מגלים את תוכנית הכשרות של מתן כהנא, שרק חודש לפני כן נכנס למשרד וכבר... יודע בדיוק מה יציל את מערכת הכשרות. ננסה רגע לבחון אותה עניינית ולנסות להבין האם באמת יש לה סיכוי, מה התפיסות שעומדות מאחוריה והאם באמת יש כאן כוונה לתקן את מערכת הכשרות ואם יש לה איזושהי תכנות. קודם כל, לפני שאנחנו עושים כזה דבר, אז אנחנו קודם כל צריכים לשבת ולראות קודם כל את התוכנית, להבין אותה. מה אומרת תוכנית הכשרות? נתקלתי בהרבה אנשים שפשוט לא הבינו עד כמה היא מרחיקה לכת. היא כל כך מרחיקה לכת עד שאפילו חלק מנאמני תורה ועבודה שהתראיינו יותר מאוחר אמרו שהם היו בהלם על ידי שהם אפילו לא הציעו את הרעיון הזה כי דיין נראה להם כל כך כל כך להרחיק. אז קודם כל הדבר הראשון אנחנו צריכים להבין הרבנות תפסיק לתת כשרות. כל הרבנויות המקומיות כולל הרבנות הראשית יפסיקו לענות כשרות אין יותר כשרות של הרבנות הראשית. כל מה שאתם מכירים רב העיר נותן משגיחים מפקחים כל המערכת הקיימת תוחרב בהמשך כל תאגיד שבראשו רב עיר יוכל להעניק כשרות, לא רב עיר אלא כושר לרב עיר, כלומר כושר לרב עיר גם לי יש, גם עוד הרבה אנשים יש, כושר לרב עיר זה לא משהו שהוא בשמיים, יש מאות כאלה או אולי אלפים, כל אחד כזה יוכל לתת כשרות, אגב בלי שום הגבלה, זה אומר גם שחברת אוסם תוכל למנות לעצמה רב ולתת כשרות לעצמה חברת עלית או גם כל חנות מכולת שכונתית שאחד מהכולל שם קרוב משפחה של בעל המכולת והוא חושב שהוא ויש לו כושר לרב עיר יוכל פשוט להעניק כשרות לאותה מכולת בחינם בשביל לעשות לו טובה וככה אנחנו נתעורר בעצם לבוקר עם מאות כשרות אבל זה, זה, זו תוכנית כאן דבר נוסף הרבנות תקבע נהלים קבועים באופן עקרוני, היא תקבע נהלים קבועים לכל הארץ, אבל למעשה בשביל לעקר את התוכן הזה, אז נקבע כאן עוד סעיף ששלושה רבנים יוכלו לקבוע נהלים אחרים, נהלים אחרים מאלה של הרבנות, והדבר האחרון שיש לנו זה שהרבנות בעצם תשמש כרגולטור, זאת התוכנית, אני מציג אותה כהווייתה, בלי שאולה אם זה יכול להתקיים או לא יכול להתקיים, אבל התוכנית היא שהרבנות תשמש כרגולטור כשרות, כלומר היא זאת שתפקח על כל מערכות הכשרות שפועלות עצמאית, היא זאת שתפקח עליהן ותבדוק שהן באמת עובדות כמו שצריך. עכשיו אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, אחרי שהתוכנית מונחת לפתחנו, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, קודם כל, האם התוכנית לוקחת אותנו למקום נכון, מבחינה אמיתית, מבחינה מה שאנחנו מאמינים, ודבר שני, האם היא בכלל יכולה לעבוד, האם יש לה היתכנות בפועל לשפר את מערכת הכשרות בפועל בארץ. כל אני רוצה להתחיל מהדבר הראשון. בסופו של דבר, מתן כהנא, אתם רואים כאן אה, אה, מול העיניים, מתן כהנא מבטיח שירותי כשרות איכותיים, במחיר טוב, תחרות בכשרות, כלומר יש כאן הבטחה לשיפורים בעולם הכשרות, ובסופו של דבר, האם זה דבר שבאמת יכול להתקיים, יכול להיות באמת תחרות בכשרות, האם היא באמת מובילה לשיפור של המחיר, היא מובילה בסופו של דבר לייעול של... Uh, uh, מערכת הכשרות. נתחיל מהחזון. אני רוצה לחזור אחורה, כי יש הרבה דברים שאנחנו כבר רגילים אליהם, ואנחנו צריכים קודם כל לחזור אחורה בזמן. נניח שאנחנו עכשיו מקימים מערכת של... אין, זה בלי hdmi. Uh, מקימים מערכת של אה, אה, מדינה, אנחנו מקימים עכשיו מדינה יהודית בארץ ישראל ואנחנו מנסים לחשוב על ענייני הדת, עשו את זה לפנינו, כן? הרב קוק כבר עשה את זה, אבל אנחנו מנסים לחשוב על ענייני הדת, אנחנו מנסים לחשוב קצת, נתמקד על נושא הכשרות, מה אנחנו רוצים לראות? אנחנו רוצים לראות קודם כל אחריות של המדינה על הכשרות, אנחנו לא רוצים לראות מצב שבו יש כאן בלאגן הכשרות זה אחד מהדברים הכי בסיסיים בקיומה של חברה שיכולה לאכול אחד אצל השני, שיכולה לסמוך אחד על השני, כל הדברים האלה הם בסיסיים בקיום שלנו. כשאנחנו מקימים את זה, אנחנו רוצים שיהיה כאן משהו שהוא, המדינה לוקחת עליו אחריות. הרב קוק, כשהוא הקים את, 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 את התרבונות הראשית, בהתחלה אז הוא כבר קמו מתנגדים וניסו להקים שחיטה פרטית. באותה תקופה הרב קוק, באמת אפשר לראות מי שרוצה לראות באגרות ראייה בחלק ה', hey, אני חושב, האחרון שיצא, לגרות ראייה, הרב קוק שם ממש עושה זה, עשרה מכתבים, אחד אחרי השני, שהוא הוציא באותו יום, לכל מי שרק היה מוכן לשמוע, לנציב הבריטי, למושל המקומי, לכולם, כל מי שרק היה מוכן לשמוע, הרב קוק מדבר איתו ואומר לו צריך לשפר את הסיפור הזה ולסגור את הפתח. והוא אומר כאן דברים ממש חמורים, הוא מגדיר את, ה את הסיפור הזה בצורה המהרסת את האחדות, שכל אחד רוצה לקום, להקים לעצמו קהילה. ככה זה הלשון שהרב קוק בעצם מדבר ב ב ב ב ב ל ל ביחס לדברים האלה. הרב קוק מגדיר את כל הדברים האלה כדברים שהם הולכים להרוס את, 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 את עולם היהדות. הוא אומר... אני קורא כאן איננו עומדים נגד השאלה הגדולה של עיקר קיומה של הרבנות הראשית לארץ ישראל בתנאים אנרכיים כאלה. זאת ההגדרה. כלומר ההגדרה היא שיש כאן אנרכיה, הרב קוק מגדיר, יש לנו חשש לאנרכיה גדולה שעלולה לגרום מצב שבו אה, אה, יש לנו כאן מקום שאי אפשר לדעת באמת מה כשר ומה לא כשר, ואנחנו כמובן רוצים ליצור מדינה שתיקח אחריות על העיקרון. קודם כל מה העקרונות? מה היינו בונים מדינה, מה העקרונות של אה, מערכת כשרות אה, שאנחנו היינו רוצים שיהיה לנו מול העיניים. קודם כל, מדינת ישראל לוקחת אחריות. אחריות על קיום שירותי הדת בכלל והכשרות בפרט. דבר שני, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה שמי שיוביל את מערכת הכשרות, חוץ מהאחריות האישית שלה, שמי שיוביל את מערכת הכשרות זה כסף. עולם הכשרות מלא בכסף, כבר היום. זה המון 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 כסף, אם הייתם יודעים כמה אה, אה, מפעל משלם, מפעלים גדולים משלמים על חותמת כשרות על המקום, זה, זה מערכות כשרות שלמות מפרנסות את כל הכוללים שלהם ואת כל הישיבות רק מהמפעל הפלוניהו, כי זה המון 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 כסף, וכשהכסף מוביל, אז זה בסופו של דבר נולד סיוב. ואם אנחנו רוצים למנוע את זה אנחנו לא יכולים להוסיף עוד ועוד ועוד, לתת כאן שוק חופשי שכל מי שיצליח כלכלית יותר או, או כל דאלים גבר, אלא בסופו של דבר אנחנו צריכים להגיע למצב שבו אנחנו לוקחים אחריות, שהמדינה לוקחת אחריות, נותנת את הכשרות בידי אנשים שלא מעניין אותם רק בשורה התחתונה, רק אם ה... נכנס להם לחשבון בנק ה... התשלום החודשי או, או לא, אלא בסופו של דבר יש להם משכורת קבועה שהיא בלי שום קשר לעסקים שהם נותנים להם כשרות וכל מה שמעניין אותם זה רק הכשרות שהם מעניקים בפועל. למה הכשרות הממלכתית היא כל כך חשובה? כי אנחנו יודעים את זה, גם, ב ב היא חשובה לנו כחברה, אנחנו יודעים גם בהלכות כשרות אחד מהדברים שאסורים למשל זה בישולי גויים. למה בישולי גויים הם אסורים? בגלל שהבישולי גויים בעצם מורים על קירוב יש לנו כאן קירוב בין אחד לשני, המאכלים הם מקרבים. אז עם הגויים ודאי חכמים אמרו שלא, ומה עם יהודים? אנחנו צריכים לדאוג כמה שיותר שיהודים להפך, שכן יוכלו לאכול אחד יחד עם השני. כלומר אנחנו צריכים לדאוג למצב, זה, זה אחריות שלנו כעם, זה אחריות ממלכתית באמת של אומה כעם, אם אנחנו מאמינים שיש כאן מדינה, שהיא מדינה יהודית, שהיא צריכה להציב איזשהו מודל, שהוא מודל של אומה שמתנהלת נכון, אז אנחנו חייבים לקחת אחריות על נושא הכשרות ולהציב מצב שבו כל אחד יוכל לאכול אצל השני שאני מארח גם אם אני עושה למשל שתי רמות כשרות עדיין, אם אני מארח מישהו מהמהדרין אז אני מארח אותו ואני יודע לקנות לו מהדרין לא שיש אומר גם היום יש עוד מה לשפר, כן? אבל לא שיש מצב שבו אני קונה לו מהדרין וזה היה מהדרין, הוא אומר לי, תקשיב, זה בכלל לא כשר, זה לא שזה לא מהדרין, זה בכלל לא כשר, אני לא יכול לאכול אצלך. ככל שיש דברים כאלה, השסעים הם הרבה יותר גדולים, נדבר על עיירות או גרעינים תורניים שמנסים להזמין את השכן מלמעלה לסעודת שבת, והוא שכן דתי, אם אין איזשהו משהו שאני יודע שאני הולך לקנות לו משהו כשר וזה כשר אז בסופו של דבר כל הדברים האלה מתרחקים וכמובן מתרחקים גם בנפש, גם בנפש מתרחקים כשאני אומר טוב אם הוא לא יכול לאכול אצלי ואני לא יכול אצלו והוא לא יכול להזמין אותו לחתונה של הילד שלי והוא, אז בסופו של דבר מה שקורה זה ריחוקים, ריחוקים, ואנחנו רק מעמיקים את השסעים בעם ישראל במקום לבנות כאן אומה אחת שהיא אומה אה, אה, מאוחדת. והדבר השני, מה שאמרנו, להשאיר את הנושא בתחום הכ הכדאיות הכלכלית חוץ מהעובדה שזה יוביל לשחיתויות, זה גם גורם למצב שבו לא תמיד לכל בית עסק שרוצה לקבל כשרות ולהכיל את אה, הסועדים שלו כשר, הוא יוכל לעמוד בזה. כי יש למשל קיוסק שנמצא אי שם בדרך לערבה. לאף גוף כשרות לא משתלם להביא לשם משגיח. היום יש רבנות אזורית או יש רבנות לכשרות ארצית שלוקחת אחריות על הכשרות בארץ והיא מחויבת שאם בית העסק רוצה משגיח, אז הוא יקבל משגיח. כי כל אחד יקבל כשרות, אבל אם אנחנו נעבור לשוק חופשי, שוק כלכלי, אז מי שבעצם לא משתלם לו, לאף גוף כשרות לא משתלם לנסוע עד לשם ולהביא כשרות לקיוסק הזה, אז לא יהיה לו כשרות. וזה לא רק, זה לא רק קיוסק, זה מתחיל מקיוסק וממשיך בכל מיני דברים, כל מיני אזורים שיש שם ריכוזים פחות עתים או דברים כאלה, בסופו של דבר, כל הדברים האלה מובילים לזה שאנחנו, אין לנו כאן מדינה שאנחנו בונים בצורה אמיתית שהיא לוקחת אחריות על נושא הכשרות. אנחנו צריכים, בשביל, אם אנחנו בונים מודל כזה, אנחנו צריכים נהלים אחידים. נהלים אחידים, זה העיקר. מה זה אומר נהלים אחידים? משהו שהוא נמצא בכל הארץ. כל אחד יודע מה זה כשר, כל אחד יודע מה זה מהדרין, ואם רוצים להוסיף רמה שלישית באמצע זה גם בסדר, אבל כולם ברור על מה אנחנו מדברים. למה זה צריך? קודם כל לטובת האמינות של הכשרות, כי היה, היו כבר מקרים בארץ שבבית מלון אחד הם מתירים תירס ובבית מלון אחר לא מתירים תירס ואז מה שקורה שהוא אומר יש לו רשת מלונות, תשמע אם הוא אומר זה מותר הוא אומר זה אסור מישהו כאן משקר, בסופו של דבר זה יוצר חוסר אמינות למערכת הכשרות שכל אחד אומר משהו אחר בצורה אחרת, דבר נוסף לטובת בעלי העסקים, בעלי העסקים יודעים בדיוק למה הם נכנסים הם יודעים, יש להם נהלים, הם יודעים בדיוק, בחרתי במהדרין, אני יודע מה אני מקבל, בחרתי בכשרות רגילה, אני יודע מה אני מקבל, ושוב, אם אנחנו נדבר על רשתות, רשתות uh, מלונות שנמצאות בכל הארץ שהוא נכנס והוא יודע, יש לו ספק אחיד, שהוא יכול לעבוד איתו בכל הארץ, והספק הזה נותן לכולם. היום, כשיש מצב שבו יש, יש הרבה וכל אחד יש לו את כל הנהלים הפרטיים שלו, אז במצב הזה הוא הולך לתת כשרות, הוא, הולך, הוא צריך לקחת ספק אחד, והוא, את הספק שלו הוא לא מקבל, הוא צריך לקחת ספק אחר. כל דבר הזה הוא בוודאי מוביל למצב שהוא מוביל גם לסיוב של עולם הכשרות. האנשים שעובדים בצורה כזאת אומרים, לא רוצה לעבוד איתך, לא רוצה, זה משהו שהוא אה, אה, מוביל, אני חושב שזה הרבה... יש גם אשמה במצב שבו אנחנו נמצאים בו כרגע, שהוא קשור בעצם לכל הסיפור הזה. והסיפור האחרון זה לטובת הציבור. לטובת הציבור, כמו שהזכרנו, אדם הולך למסעדה והוא יודע בדיוק מה הוא אוכל. היום אנשים נכנסים למקום שיש לו כשרות אה, רגילה, אז הם כאילו, בעיקרון אמורים לדעת שזה אה, אה, בישולי גויים לפי הרימה, שהספרדים לא יכולים לאכול. הולכים לכשרות מהדרין, אמורים לדעת שזה כן. יש מקומות מהדרין ששמים עדיין בישולי גויים לפי הרימה, כי הרב שם סובר שכן. אז ההוא הספרדי שנכנס לא ידע את זה. בסופו של דבר, לטובת הסועדים, הם צריכים לדעת משהו אחיד, שהם יודעים בדיוק מה קורה, והדברים האלה כמובן גם בצד המקצועי. כלומר, כשבראש המערכת עומדים מערך, אנשים מקצועיים שהם לאורך כל הארץ, זה לא שבמקום אחד בא, בא, בארץ יש דברים מקצועיים, במקום אחד בארץ יש אה, אה, מערכת כשרות שהיא לא מקצועית, אלא מערכת כשרותית מקצועית אחת, שעובדת בכל הארץ בצורה אחידה עם, עם אנשים בראש שלה שהם אה, אה, מומחי כשרות מעולים. כל הדבר הזה נותן בעצם משהו שאפשר לקחת ולסמוך על כל הארץ. אני אומר, רק שנבין, הסיפור הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע, הנושא הבד"צים והנושא של א, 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 התגברות, ההפרטה של מערכות הכשרות כל הזמן, זו לא גזירת גורל. זה מצב שהתגלגל שהרב קוק ניסה להתלחם בו בתחילתו, ואנחנו יכולים בחוכמה ובלקיחת אחריות להחזיר את הגלגל. אנחנו יכולים להחזיר את הגלגל, וכבר היום יש רבנויות שעובדות טוב, וגם חרדים אוכלים שם, תלכו לרבנות צפת מהדרין ותראו בין הזמנים, תראו כל החרדים אוכלים שם, גם מי שאוכל בדרך כלל לידה חרדית, זה אוכלים שם, למה? כי היא קנתה עצמה שם טוב, כי היא עובדת טוב, אנחנו יכולים, ובאפשרותנו לעשות משהו כזה במובן הארצי, שאנחנו כולנו נאכול, נוכל לאכול אצל כולם ברמה אחידה. ובמקום הסיפור הזה, מה שעשו לנו, זה בדיוק הפוך, לקחת את הכיוון להפרטה. במקום לקחת אחריות, לקחת להסיר אחריות, לקחת להפרטה. וכאן תגידו אבל מתן כהנא אמר שיש נהלים אחידים, לכאורה זה נהדר, הרבנות תקבע נהלים אחידים. כל מה שדיברת עליו הרגע. בשביל זה נוצר מסלול שלושת הרבנים. מה זה מסלול שלושת הרבנים? שלושה רבני עיר יוכלו להחרוג מכשרות הרבנות הראשית ולקבוע נהלים אחרים. למה נקבע המסלול הזה? קודם כל, באמת, בשביל להתאים את הסטנדרטים של הכשרות של חו"ל או של צוהר לכל הארץ. הם מפחדים, מפחדים שבסופו של דבר הרבנות, כי דבריהם תחמיר יותר מדי ממה שהם מוכנים, הרבנות בעצם תחמיר, וברגע שהרבנות כביכול תחמיר, אז הם מנסים למצוא לעצמם עוגן. אבל אני שואל, רגע, אם נתתם את הכשרות ואמרתם, הכשרות היא של הרבנות, זה הסמכות התורנית המוסרית כאן היא של הרבנות, אם זה מה שאמרתם אז מה אתה בא להתערב? כלומר, אם אתה קובע מסלול שלושה רבנים, אז זה אומר שמי מנסה להחליט פה, לא הרבנות. אתה מפחד שהרבנות תחליט. אתה מפחד לתת את המפתחות בידי הרבנות, ואתה אומר, אני אחליט. כלומר, ברגע שאתה נותן ובונה מסלול כזה, מסלול עוקף, בעצם זה אומר שמי שקובע את נהלי הכשרות זה מתן כהנא. הוא זה שהחליט לקבוע את נהלי הכשרות. מתן כהנא הוא הממונה שהוא ימנה. שהממונה הזה, אגב, לפי החוק לא חייב להיות אפילו מומחה כשרות עם תעודות. הממונה שהוא ימנה, שינהל את מערכת הכשרות, הוא זה שבסופו של דבר יקבע. מסלול שלושת הרבנים בעצם מעקר לחלוטין את כל הסיפור של נהלים אחידים. הוא מוריד אותו לגמרי עם אפשרות של יישום. כי בסופו של דבר, כל מי שמכיר את עולם הבד"צים היום, כל בד"ץ לא אוהב להיות כפוף. כולם לא רוצים להיות כפופים לנהלי הרבנות. זה לא נעים, ואתה גם, בוא, לצערנו, כמו שדיברו פה לפני זה, אבל לא הרבה בד"צים רואים בזה איזו שליחות גדולה שהם כפופים לרבנות. הרבנות מבחינתם זה משהו שלא לא תמיד כיף לשתף איתו פעולה. בשורה התחתונה ביום שדבר כזה קורה כל הבד"צים לוקחים לעצמם שלושה רבני עיר, לש"ס אין בעיה לקחת שלושה רבני עיר, אבל אני חושב שכולם כאן יכולים למצוא שלושה רבני עיר שיקבו לעצמם את הנהלים האחידים של עצמם ויש להם, כל בד"צ יהיה לו בעצם נהלים אחידים של עצמו. לחשוב שכולם ירצו את, את פיקוח הרבנות הראשית לישראל זו נאיביות שפשוט לא מכירה את המציאות. ואני רק, אה, הרב הראשי יזכיר את זה, אנשים, חוץ מהעובדה הזאת, גם מבחינת איכות הכשרות, אנשים אומרים שלושה רבנים, מה, אם הם שלושה רבני עיר, אז, אז כנראה אה, זה משהו מיוחד, אז הרב לאו הזכיר יפה, אותו דבר היינו יכולים גם לומר ששלושה רופאים יקבעו את התו הירוק, רופאים עברו רפואה, מסלול, נקבעו, מה הייתם אומרים על מצב כזה? ששלושה רופאים יקבעו שגם תו ירוק אחר, אנחנו יודעים מה קורה היום, כן, שלושה רופאים מתנגדי חיסונים או מכחיש הקורונה לא קשה למצוא, זה אפשרי, באותה מידה, גם בעולם ההלכה, אפשר תמיד למצוא את הרבנים שהם לא מהפן המרכזי, את אלה שהם לא מה, מה, מהזרם המרכזי של עם ישראל שקובע באמת את ההלכה לדורי דורות, והם קצת ככה, קצת ככה. בסופו של דבר להפקיר את הכשרות במובן הזה שבאמת כל שלושה רבנים יוכלו לקבוע להם קו אחד, זה בעצם לעקר לחלוטין מתוכן את כל הנושא של נהלים אחידים והיכולת שלנו, כמו שאמרנו, לאכול על שולחן אחד. ההפרטה של הכשרות בשורה התחתונה, קודם כל, תפגע בחברה. היא תפגע בחברה שלנו, באיך אנחנו יכולים להתנהל כחברה. הפרטת הכשרות היא בונה בעצם על איזושהי תפיסה שאנחנו נהפוך את כולם לצרכני כשרות חכמים. מה זה אומר צרכני חש... כשרות חכמים? בעצם האמירה היא שכל אחד בעצם יוכל לבחון. אנשים פעם אמרו לנו, הם חושבים שכולנו טיפשים. הם לא, כי אנחנו אומרים שלא כולם ידעו מה לאכול, אז לא, כל צרכני הכשרות יהיו חכמים וידעו לברור איזה כשרויות הן טובות ואיזה הן בכלל רפורמיות. כל אחד ידע, לכל אחד יהיה רשימה בבית על המקרר של כשרויות שמותר לאכול וכשרויות שאסור לאכול, שהוא ברר לעצמו. זאת הגישה כאן. בסופו של דבר, זה אולי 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 נכון לרמת, לציבור שרמת הכשרות מאוד אכפת לו. יש, יש באמת ציבור כזה שאולי זה לא יפגע בו, אבל אני רוצה לדבר על הציבור שכל כל הציבור, אני חושב שמדובר על 80% מצרכני הכשרות, משהו כזה, ציבור שהכשרות הוא שמח בכשרות, והוא הולך למסעדה רק אם יש לו שלט כשר, אבל הוא לא בררן גדול, וכשהוא טס לחו"ל אז הוא אוכל גם במסעדות לא כשרות, רק לא בשר, יש המון כאלה. בסופו של דבר האנשים האלה היום אוכלים כשר, וכל המסעדות האלה שפונות אליהם לוקחות כשרות. ברמה זו או אחרת, אבל היא קיימת. ברגע שכל, שלא יהיה מובן שכשר זה באמת כשר, וכולם ידעו שיש כשרויות שהן בסדר, אבל הן לא באמת כשרות. כשגם הציבור החילוני יצטרך להבין את זה, שבעצם הציבור החילוני המסורתי יצטרך להבין את זה שיש יש בעצם צדדים לכאן ולכאן, בעצם לא תמיד מה שכתוב עליו, כשר הוא כשר, זה גורם ייעוש. זה גורם ייעוש, זה גורם התרחקות. זה מצב שבו כבר בן אדם שאומר, אני אוכל רק כשר, זה כבר לא כזה נכון, כי... אין לי סיבה לאכול רק כשר, אם זה לא ברור כל כך שזה באמת כשר. דבר נוסף, כל הסיפור של הפרטה הוא תמיד מוביל לקיטוב. היום בנושא של כשרות יש בעצם שני קהלים שפונים אליהם. יש את קהל המסעדנים, שאכפת להם מחירים, ויש את הקהל של הצרכנים, שאכפת להם האיכות. עכשיו, מבחינת הצרכנים, אני, בעיקר מי שאכפת לו זה הקהל המחמיר, קהל שמעניין אותו ידועים. ברגע שאנחנו נהפוך את, את השוק לשוק חופשי, יהיה כאן תחרות חומרות שהיא כבר היום קיימת במידה זו או אחרת. מי שמכיר את uh, עולם uh, המספו של החלב של הפרות, השנה, שהשנה אסור שהוא יהיה יותר מכירה לעומת שמיטות קודמות, השנה אסור שהפרות יאכלו יותר מכירה בגלל החלב. כל הדברים, יש כאן תחרות חומרות שכל הזמן מתקדמת כל, כל שנה. ברגע שיהיה תחרות על החומרות לא רק שהיא שומרת שמיטה, היא, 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 היא גם שומרת לו תכונם, יש יותר מכירה, זה הנקודה. בסופו של דבר, ברגע שיהיה כאן מצב כזה, יהיה כאן תחרות מצד אחד על החומרות. כלומר, יהיה כאן פרסומים, הוא לא עושה ככה, הוא כן עושה ככה, כי בסופו של דבר כל אחד נלחם על חייו, נלחם על זה שהוא יהיה הכשרות המובילה, שכולם ירצו אותו, זאת צריכה להוכיח לכולם איך הוא הכי מהדר. מה יקרה מהצד השני? מצד שני, הרי יש את האלה שלא באמת אכפת להם רמת הכשרות, הם רוצים כשר. זה יהיה תחרות של הכשרויות האחרות שרוצות לתת רמת כשרות כמה שיותר נמוכה, עם סטנדרטים כמה שיותר נמוכים, בלי, אה, עם משגיח, אה, פחות שעות משגיח, לאשר ירקלים, בלי, אה, בלי חרקים, לאשר חלב אה, סתם, לאשר את כל הדברים האלה בעצם בלי ש... אה, אה, זה כדי שבעצם ייקחו אותם כמה שיותר מסעדות שפחות פונות לכאלה שהם מכירים ומבינים את הכשרות. מה ייווצר כאן? כיתוב עצום. כלומר, יש כאן, יש כאן שני... הם מסלולים שמתרחקים זה מזה כל הזמן. יש את האלה שאנחנו, אני אומר, אנחנו כבר לא נזכור בכלל מה הידור ומה לא הידור, כי אנחנו נהיה כל כך עמוק בתוך הסיפור של אום ההדר, וזה כבר הופך להיות בסיסי ואנחנו כבר לא נדע, ומהצד השני, זה דברים שבכלל לא יחשבו כשרים לכל הפלג הזה. כלומר ההפרטה היא בעצם תיצור כאן שסע עצום בעם ישראל, שסע גדול בין חלקי החברה, בדיוק הפוך ממה שצריכה לעשות כשרות ממלכתית. והדבר האחרון, זה מה שאנחנו נדבר עליו תכף, זה הסיפור של מחירי המזון. מחירי המזון יעלו. מחירי המזון, מחירי המזון יעלו ביחד עם מחירי הכשרות. ברגע שמחירי המזון יעלו, גם צרכנים שפחות אכפת להם, כאלה שעד היום אמרו אני קונה כשר כי בסופו של דבר הפער היה סביר, יש מחיר מסוים שהם מוכנים לשלם. ברגע שהמחיר יהיה גבוה מדי, אנשים פשוט לא יהיו מוכנים לשלם אותו בשביל הכשרות שאמרתי היא חשובה להם, אבל לא עד כדי כך. בואו נראה רגע בפן המעשי, בואו נבחן את זה. האם הכשרות בכלל יכולה לה, להועיל לטיב הכשרות? בלי לדבר על ההשלכות החברתיות. להועיל לטיב הכשרות עצמה, כמו שמתן כהנא מכריז. אז הדבר שנדבר אה, קודם, אנחנו קודם כל צריכים לשים כאן איך עובדת הפרטה. ניתן שנייה את התמונה המלאה ואחרי זה נבחן האם זה יכול לעבוד בכשרות. איך עובדת הפרטה? הפרטה קודם כל עובדת בזה, נותנים את מה, שעובד לכ... מה שהיה אצל הממשלה, נותנים לחברות. החברות עצמן, הן בעצם מתחילות לעבוד. מי, מת... מי מאזן כל הזמן את השוק? הצרכנים. הצרכנים הם, הם בעצם משמשים שופטים. הם שופטים בשביל לראות איזה חברה בעצם מביאה מוצר טוב או שירות טוב, איזה, איזה חברה מביאה אותו ואיזה חברה לא. מה שהם רוצים, מי שעושה משהו טוב, הם לוקחים, מי שלא, לא. החברות מהצד השני, הן מנסות להוזיל מחיר, כדי לתת בעצם לצרכנים, כדי שיקחו דווקא אותם. זה בעצם מה שקורה. מי גורם לזה שהוזלת או... מחירים לא תבוא על חשבון המוצר או השירות? שוב הציבור. הציבור הוא זה שבעצם אומר, תקשיב, אם אתה מביא לי עכשיו אה, אה, קרוקס במחיר, זיוף של קרוקס במחיר זול, אמנם, אבל הוא נהרס לי אחרי חודש, אז אני לא אקנה אותו שוב. זה מה שקורה, כלומר הציבור בסופו של דבר שופט, הוא אומר הוזלת לי מדי על חשבון המוצר, אני לא אקבל. הוא אומר אני מוכן רק משהו זול, במידה מסוימת, במידה מסוימת אני גם מוכן לשלם על הורדת רף המוצר עד איזשהו רף מסוים. כך עובדת בסופו של דבר הפרטה עם שני האיזונים האלה, האיזונים של ההוזלה והשפיטה של הציבור שהוא משחק פה בעצם תפקיד של שחקן משמעותי, ובסוף נשארת איזושהי ברירה טבעית בשוק של הדברים שעובדים, החברות שעובדות ונותנות שירות בצורה טובה יותר. אז בואו נראה האם באמת יכולה להתקיים שיפוטיות של הציבור בנושא הכשרות. קודם כל האמת היא שלא, משתי סיבות. א', הציבור לא מספיק מקיא בקברטים. זה לא כמו מוצר שהוא יודע אם הקרוקסט נקרא לו אחרי יומיים או אחרי חודש. זה הוא יודע, כל אחד יודע. כשאדם אוכל מנה הוא לא באמת יודע מה היה פה. אבל גם אם הוא הולך לבדוק, נניח שהוא נכנס למטבח, היה משגיח ליום אחד, נכנס והולך לבדוק בדיוק מה הוא קיבל הוא לא באמת יודע בשביל להבחין האם אה, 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 בחומרי גלם, בצדשיות העם, אם הביאו לי מפה אז זה מפעל טוב, ואם הביאו לי מפה זה מפעל רע. לא, רוב הציבור לא נמצא ברזולוציות האלה בשביל לדעת את כל הפרטים, להגיד האם זה חומרה סבירה. כולה ספירה, האם זה הגיוני, לא הגיוני. כלומר, הציבור לא באמת יודע למדוד בצורה נכונה את השאלה האם נתנו לו שירות טוב או לא נתנו לו שירות טוב. ברגע שהציבור לא יודע למדוד בצורה נכונה, אז אמרנו, מוטטנו פה בעצם את אחד העוגנים הרציניים של הפרטה ששומרת על זה שההוזלה של המחירים לא תבוא כנגד האיכות, וממילא אנחנו מגיעים למצב שבו זה כן יבוא כנגד האיכות. הדבר השני, הציבור בעצם הוא לא לוקח השירות. בדרך כלל, כשהציבור הוא זה שקונה מהחברות את ה... מי שנהנה מהמוצר הוא זה שקונה מהחברות את המוצר. הוא מייצר קרוקס, אני קניתי אותו. זה בעצם זה, אם הוא עשה משהו לא טוב, אני לא אקנה שוב. כאן, מי שצורך את המוצר, את מוצר הכשרות, זה לא הציבור. מי צורך אותו? בעלי המסעדות. בעלי המסעדות, אין להם אינטרסים זהים. בעל מסעדה, אני לא רוצה לדבר על כל בעלי המסעדות, יש בעלי מסעדות שאכפת להם מאוד מהכשרות, אבל הרבה מאוד מבעלי המסעדות, ובוודאי שזו הגישה שבה אנחנו צריכים להגיע בכשרות, שמראש מה שהם מעוניינים זה שיהיה כשר כדי שאנשים יבואו לאכול, לא בגלל שהם הם, הם, הם חיפשו מישהו שישגיח עליהם ויבדוק שהם אכן עושים כשר טוב, בעצם מה קורה? שבעיני מי החברות צריכות למצוא חן? בעיני בעל העסק, לא בעיני הציבור, כי הציבור לא יודע מה קורה במטבח, בעיני בעל העסק. בעל העסק מעוניין שיכבידו עליו כמה שפחות, הוא מעוניין בכמה שפחות שאתה משגיח, מגיע, מש, אה, מערכת כשרות רשלנית זה נהדר בעיניו, מערכת כשרות שלא אה, אה, לא מתערבת לו בעסק בכלל, לא מגיעה, לא מגבילה אותו בחומרי גלם, לא יודעת מה קורה פה, זה נפלא, להפך, זה מערכת כשרות שתפרח, כולם ירצו אותה. כי זה הצרכנים, זה מי שלוקח, ולכן זה במערכת, הפרטה לא יכולה להתקיים פה בעצם את מערכת איזון בנושא הזה, ולכן לא יכולה להתקיים הפרטה שתוביל לשיפור איכותי אמיתי במערכת הכשרות. אז יש כאלה שאומרים בסדר, אבל בשביל זה יש רגולטור. בשביל זה יש את הרבנות, הרבנות היא תהיה השופט. קודם כל אין לזה אח ורע, אין שום אח ורע למצב שבו הציבור לא יכול להבדיל באיכות וכל מי שיבחן אה, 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 את זה, זה יהיה הרגולטור. בשביל לעשות כזה רגולטור צריך לבנות כאן איזשהו רגולטור מפחיד עם אלפי תקני עבודה, מה שכנראה לא יקרה במיוחד כשבחוק הכשרות הסעיף שם היה כתוב שאין לח, אין, אין, אין לחוק הזה השפעה לא על, אה, לא על כוח אדם ולא על אה, התקציב המדינה. כלומר, בלי תקציב ובלי כוח אדם כנראה אי אפשר לבנות איזשהו רגולטור אה, מפחיד כזה. אה, בכל מקרה, צריך להבין, צריך להבין על מה אנחנו מדברים. כל שבוע יש כמה וכמה פרסומי הסרות כשרות בכל הארץ. עכשיו, כל הסרת כשרות כזאת, זה יש מאחורי הסיפור. זה לא, דברים כאלה לא קורים אה, ביום. יש סיפור שמישהו, ותפסו משהו, ואז עשו לו שימוע, והוא לא הסכים, ואחרי שזה, ו ואז הגיעו להסרת כשרות. כלומר, שתבינו כמה תיקים כאלה מתנהלים בארץ כל הזמן. כל הזמן יש דבר כזה. בסופו של דבר, מערכת שצריכה לנהל כזאת, אין לה אח אין שום רגולטור שכל היום, מכון התקנים לא מסיר כל היום, אתם לא שומעים כל יום עדכון של מכון התקנים על זה שבסופו של דבר המאוורר הזה לא טוב והרדיאטור הזה לא טוב. זה לא עובד ככה, נכון? כלומר, בסופו של דבר אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי, משהו שבוודאי שלא אי אפשר לבנות רק עליו, להמציא כאן איזשהו גלגל, להמציא כאן רגולטור שבחיים לא היה במדינת ישראל, ולומר שהוא בסופו של דבר גם... ימלא גם את תפקידם של הצרכנים שהם לא יכולים לשפוט פה. זה משהו שהוא בכלל לא נתפס. בסופו של דבר גם מאוד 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 קשה לשפוט באופן חיצוני מערכות אחרות. כי מערכת הכשרות קודם כל היא מאוד דינמית. יש מאות הכרעות הלכתיות כל יום. מי שאומר שאפשר לקבוע הכרעות כלליות וזה מאוד סכמטי, זה פשוט מצחיק. הרי כל יום מגיע לרב איזשהו מקרה, והוא ערבב עם הקף ככה מה לעשות, ואומרים תשובה איקס. כל הזמן יש הכרעות הלכתיות מי יכול לעקוב אחרי כל מאות ההכרעות ההלכתיות ולהגיד זה סביר, זה לא סביר אנחנו מכירים אנשים שיש להם קבוצת וואטסאפ והם עונים לכולם זה כן טוב, זה לא טוב בלי שום סיכוי שיש להם באמת אפשרות לדעת על כל המוצרים בעולם אבל הם עונים כי אין, אין שום אפשרות לאכוף את זה, אין שום אפשרות לבדוק הוא יודע, הוא לא יודע בסופו של דבר אין אפשרות שמישהו חיצוני יבוא ויבדוק את גוף הכשרות הזה בצורה אמיתית וייתן לו ציון זה פשוט בלתי אפשרי עוד יש כאלה שאומרים, גופי הכשרות יפחדו, יהיו מירתת. גופי הכשרות יפחדו, אה, יפחדו להפר כשרות כי יסירו להם את הרישיון לתת כשרות. והכי מפחיד, ולכן הם יעבדו פיקס. קודם כל, אני רוצה לתת אולי דוגמה רק ממה שקורה היום. יש לנו היום גוף אחד במדינה שעובד בצורה רגולטורית, בכשרות. מחלקת היבוא במדינת ישראל. היא עובדת בצורה רגולטורית. אני לא רוצה לדבר על השחיתויות שהיו שם, שזה בעצם... משהו אחר שהיום מתנהל תיק כנגד ראש מערכת הכשרות שם, שאנחנו יכולים להבין לאיפה זה מוביל. אבל לא רוצה לדבר על זה, אני רוצה לדבר על מה שקורה שם בפועל. מחלקה, מחלקה קטנה, יש שם שני אנשים בכל המחלקה שנותנים אישורים ל-40 אלף מוצרים פחות או יותר שמגיעים לכאן בכל שנה. בסופו של דבר, המחלקה הזאת, אנחנו רואים פרסומי הסרות כשרות כמעט כל יום יומיים. מחו"ל. המון המון פרסום מהסרות כשרות. פרסום מהסרת כשרות האחרון, אחד מהאחרונים שהיה, היה לגבי, פרסום מהסרת כשרות לגבי מערכת כשרות מחו"ל, שנתנה כשרות ודיווחה על משגיח מסוים, איקס משגיח שהיה בזמן מסוים בתוך, ה, בתוך העסק והוא השגיח על זה, על זה הרבנות הראשית צמחה ונתנה להם אישור. בשורה התחתונה התברר שהם שיקרו. שהמשגיח לא היה שם, לא בזמן הזה, לא במפעל הזה, לא היה, שיקרו, שיקרו במצח נחושה. אתם אומרים, נו, לפי המתווה החדש, מה יקרה? כמובן, מיידית יסירו את הכשרות באותו זמן. זה מה שיקרה, מיידית יסירו את הכשרות. זה לא קורה. למה זה לא קורה? כי אמר, כל הסיפור הזה הוא כל כך רחב, זה קצת תמימות לומר ביום, זה כמו שהיה אחרי שיצאנו מגוש קטיף, ביום שיראו עלינו טיל אחד, אנחנו ניכנס בהם, ואחו...". זה לא עובד ככה, כי ביום שיראו טיל, אז אתה פתאום מבין כמה זה מורכב, גם כאן, ביום שקורית הפרת כשרות כזאת, אתה פתאום מבין שלהסיר כשרות עכשיו למשהו שהוא כל כך רחב לכל הארץ, זה משהו שהוא מאוד מאוד מורכב, ולכן אתה לא רוצה לעשות את הדבר הזה, לא עושים את זה ברגל, ביד, ביד, ביד קלה. ועכשיו נדבר רגע על הנושא של הוזלת העלויות. יש כאלה שאומרים זה יוזיל את העלויות. זה לא יוזיל את העלויות חברים, והאמת היא שכל מי שמחוקק את החוק יודע את זה, חוץ משר האוצר, שחושב שזה יוזיל את העלויות, אבל כולם יודעים שזה לא יוזיל את העלויות כי זה מאוד מאוד מאוד, מאוד פשוט. בסופו של, דבר, אה, בסופו של דבר, היום כמעט כל הבד"צים וכל המערכות הקשרות הפרטיות מסתמכות על משגיחי הרבנות הראשית. הן נותנות בעצם למשגיח עוד הוראות, במקרה הטוב נותנות לו עוד הוראות ונותנות לו אולי עוד כסף גם במקרה הטוב והוא משגיח גם שלהם כבר שמעתי על משגיחים שעשר שנים אחרי גילו שהם משגיחים גם של גוף הכשרות השני אבל בסדר, בסופו של דבר משתמשים באותו אחד, זה כמובן מוזיל מאוד את עלויות הכשרות. ברגע שאנחנו נצטרך כל גוף כשרו... קשור... כל עסק יצטרך לקחת בעצם כמה כשרויות, כי זה גם מה שאמר מבקר המדינה אגב, שנכנס לנושא, אמר שברגע שנותנים פה עודף כשרויות, כל, גוף... כל... כל עסק יצטרך לקחת כמה כשרויות כדי למצוא חן כן, גם בעיניו וגם בעיניו וגם בעיניו, כי... המניפה תהיה מאוד רחבה, ברגע שזה יהיה במצב כזה, גם הוא לא סומך על המשגיחים שלו, זה לא עובד ביחד, כן, בדת העדה החרדית לא יסמוך על המשגיחות שלקחו צוהר, מן הסתם, נכון? ולכן במצב כזה, יצטרכו גם לקחת את המשגיחה של צוהר, וגם לקחת את המשגיח של העדה החרדית, וגם לקחת עוד מישהו אחר שזה, בסופו של דבר כל הדברים האלה הם בוודאי מעלים מאוד את עלויות הכשרות. לי לא אכפת, זה לא הסיפור של הכסף שאני בא, אני לא, אמנם התורה חסה על ממונם של ישראל, אבל זה לא הסיפור פה. הסיפור פה ש... יותר עלויות כשרות שווה פחות עסקים כשרים, חד משמעית, זה ככה זה עובד, אין כאן אין כאן חוכמות אחרות ואני רוצה לעבור ולהראות לכם בעצם את הגרף את הגרף האחרון כאן, שאולי קצת יסביר לנו כאן את העניין, אתם יכולים לראות אותו כאן מול העיניים, מחיר הכשרות. צריך להבין, היום מדינת ישראל בעצם מסבסדת את הכשרות, כחלק מהנושא הממלכתי, וזה חשוב, מדינת ישראל מסבסדת את הכשרות, אמנם לא באופן ישיר, כי המשגיח מקבל לצערנו את, את השכר מבעל העסק, אבל בסופו של דבר מדינת ישראל מסבסדת את הכשרות כי היא מאשרת למערכות הכשרות להשתמש ב... במועצות הדתיות, והמועצות הדתיות, החשבת שכר שלהם וכל המנהלים וכל זה, כולם מקבלים שכר בעצם מהממשלה, מהמדינה, וממילא מערכת הכשרות היא מסובסדת. אם נרצה לבחון בעצם מה קורה למערכת כשרות שצריכה לממן בעצמה את כל ניהול הכשרות, בעצם שלוקחים לה את כל הסיפור הזה, שזה בעצם יהיה כל המערכות בארץ, מה קורה למערכות כשרות, אנחנו יכולים לבחון היום כבר כמה עולה כמה עולה, כשרות פרטית לעומת כשרות הבנות. אז בואו נספר לכם. בואו נוריד פה את שכר המשגיח, אני אומר, נדבר רק על שכר הניהול. כמה עולה היום כשרות רבנות שנתית בעסק הכי יקר, הכי יקר? בארץ עולה 1,380 שקלים של מחיר של שנתי, שנתי. זה, משלמים, זה מה שמשלמים עסק יקר לשנה אגרה לרבנות בעצם על ניהול הכשרות מעבר לשכר המשגיח. כמה... כשרות פרטית, כל בד"ץ, כשאמרתי הבד"ץ בכלל עובד על, על גבי הכשרות המקומית, בעצם אנחנו מדברים רק על הניהול כמה? 18,000, זה הפער שנתי. כשאנחנו מדברים על משהו ארצי, אם אנחנו מנסים להבין את עלויות הכשרות למשק, אז לעומת היום אני אומר שגם כבר לקחנו פורק, כי לקחתי את העסקים הכי יקרים זה הרבה פחות, אבל לקחתי את העסקים הכי יקרים שהיום בסביבות, אם נכפיל את זה מספר העסקים בסביבות ששת אלפים, לפי הדוח האחרון של משרד הדתות, אז יש לנו בסביבות 9 מיליון עלויות כשרות למדינת ישראל בשנה, אנחנו הולכים לדבר על 117 מיליון. שתבינו את הפערים. זה משהו עצום, זה ישנה את כל שוק הכשרות, זה ישנה את, ה, את, ה, את, ה, את הסיפור של מחיר של אה, בעל עסק שצריך לקחת כשרות והוא לא ירצה כשרות, וזה גם ישנה את המחיר של המוצר. ברגע שהמוצר יהיה כשר, ולכל אחד יהיה כאן שתי מסעדות, אחת שמוכרת כשר עם מחיר X והשני ליד זה לא כשר עם מחיר Y והפער ביניהם הוא גדול, אז גם צרכני הכשרות לא ירצו. כשצרכני הכשרות לא ירצו, כלומר צרכנים שהם לא חשוב להם כשרות עד כדי כך לא ירצו, זה כדור שלג, הם לא רוצים, אז גם ההוא לא ישים. בסופו של דבר זה הולך לדרדר כאן את כל סיפור של מערכת הכשרות במדינת ישראל. רוצה לדבר על לא עוד דבר נוסף, תעבור כמה למקצועיות המקצועיות. <אח> אני, אני אדבר כאן על עוד נקודה נוספת. כל, כל מה שדיברו כאן עד היום במדינת ישראל, כולם מכירים את הסיפור של משגיח מושגח, נכון? מה זה משגיח מושגח? כלומר, הבעיה היא שהמשגיח מקבל את השכר שלו מבעל העסק. זאת בעצם, זה בעצם הבעיה. והנה, כאן לכאורה פתרו את זה, לקחו את המשגיח, והוא עכשיו מקבל את השכר שלו מהתאגיד. לכאורה נפלא. אבל מה הבעיה במשגיח מושגח? הבעיה היא שכשאתה מקבל את השכר מבעל העסק, אתה לא רוצה לדווח על עונאות כשרות שהוא עשה, כי אתה מפחד שאתה מחר תפוטר. מה קורה בתאגיד פרטי, קודם כל? מה קורה? קודם כל, אתה גם תפוטר. צריך לספר לכם, אבל תאגיד פרטי לא מחזיק מש, משגיחים סתם. אם אתה מדווח על העסק והעסק יורד מרשימת העסקים, אז סליחה, אין, אין לנו איפה להעסיק אותך. אז קודם כל, המשגיח יפוטר. אבל חמור מזה, חמור מזה, אנחנו מעבירים את הבעיה לא מהמשגיח הפרטי למ� הזכרתי כאן כמה כשרויות מקבלות למשל על מפעלים גדולים. מפעלים עצומים. כמה כשרויות מקבלות, מדובר על מיליוני שקלים שמדובר על לתת כשרות לתנובה או לתת כשרות... זה סכום עצום. ותארו לכם שמוצאים תקלה עצומה בתנובה, הם ומחליטים שצריך להסיר כשרות. כל המנהלים יודעים שהם, אם הם מסירים פה את הכשרות מחר בבוקר הם מחזיקים, מחזירים את כל הליסינג ל, ל, לחברה וזהו, שלום הביתה, הולכים. אין כסף מחר בבוקר. זה, זה נוגע לכיס בצורה הכי קשה. כי זה נוגע, אם עד היום אתה יכול להגיד לפחות יש מפקחים שבודקים וכאן את כל המערכת מראש היא כולה ממומנת על ידי העסקים זה מחריף את בעיית משגיח מושגח פי כמה וכמה אני רוצה לתת דוגמה אולי רק לאחרונה, לאחרונה, מתוך ההיעדר גם אפשר להבין לאחרונה ממש בימים ה... לפני שבועיים פורסם בעיה במפעל הכוהנים בנהריה, פורסם שם מצאו טרפות במשך כמה חודשים אחורה, משהו מפחיד, באמת היה משגיח שהתרשל ומצאו שם טרפות. מי, מי פרסם את זה? כמובן הרבנות, הרבנות מצאה את הטרפות במפעל שלה ופרסמה את זה, לאור הפרסום הזה של הרבנות היו צריכים להגעיל כלים באיזה 30-40 עסקים, בזה. משהו עצום, כלומר הרבנות היא היחידה, כמה שאנחנו, זה מצער שהמקרה הזה קרה, הרבנות היחידה שהייתה מפרסמת דבר כזה תחשבו שמי שהיה מחזיק שם במפעל היה גוף פרטי, שנלחם על יוקרתו. הרי הוא יודע בדיוק מה יקרה ביום שהוא יפרסם שכל הבשר שהוא מכר עכשיו כמה חודשים זה טרפות ונבלות, נכון? ושכל העסקים שקנו ממנו בכלל בכשרויות אחרות יצטרכו גם כן להגיל את הכלים בגלל... אף אחד לא עבוד איתו יותר, נגמר, נגמר לו הכל. שתבינו, אנשים נלחמים כאן על החיים שלהם. אין, זה, זה כל הילדים, כל המשפחה, כל המשכורת הלכה. זה ברור, זה ברור שהיחיד שיכול לעבוד בצורה שקופה וטובה ולגלות דבר כזה זה רק מי שעובד בכשרות ממלכתית ומקבל את הכסף שלו מהמדינה ואין לו נגיעה בשורה התחתונה לכסף שהוא מקבל. זה, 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 זה בעצם הסיפור כאן, ולחשוב שמי שיכול לגלות את זה זה הרגולטור, זה פשוט בדיחה, סליחה. שהרגולטור ידע בדיוק מה קורה וגם כשמערכת מנסה להסתיר את התקלה שלה במפעל הכוהנים הוא היה מצליח לגלות את זה ברצינות. ברצינות זה פשוט לא להכיר את מערכת הכשרות. והדבר האחרון שההפרטה הורסת כאן זה את ההרתעה. ההרתעה, כל מערכת הכשרות כולה בנויה על הסיפור של הרתעה, מה שאנחנו קוראים לו בעצם מרתעת נכנס ויוצא. זה בעצם, גם כשהמשגיח נמצא בעסק, בשעה שהוא נמצא בעסק, אין לו מצלמה 360, הוא לא רואה הכל. הוא לא רואה כל מה שקורה במטבח, הוא נמצא פה, ואחרי זה הוא הולך שם, והוא בורר עכשיו את האורז. כולם יודעים שעכשיו הוא בורר את האורז, ויש חמש דקות להכניס חמאה בצ'ונט. למה לא עושים את זה? כי הם מפחדים, כי יודעים שאם מישהו יגלה שהכניסו חמאה בצ'ונט מחזה, הלך פה הסיפור. זה כל העניין. כל הסיפור כאן של הכשרות הוא מירטט. במיוחד ממה אנשים מפחדים מהסרת כשרות? מזה שהעסק שלהם לא יקבל כסף. מה יקרה ביום שמאחורי הפינה, וזה קורה כבר היום אגב, בזכות הכשרויות הפרטיות, אבל ברמה הרבה יותר נמוכה, מה יקרה ביום שמאחורי הפינה עומד גוף כשרות אחר וקורץ? הוא אומר, תקשיב, תעזוב אותו, אני אבוא. הכל, הכל בסדר, אל תדאג, המשגיח יכנס עליך, אני אבוא, אתן לך כשרות. וגם אם הוא לא אומר את זה, אני מתכוון בצורה ציורית, אבל בסופו של דבר כל אחד מרגיש את זה. כל בעל עסק יודע שמאחורי הזה עומד מישהו שיכול לתת לו כשרות אחרת. זה ממוטט. את כל הסיפור של הכשרות, בכל עסק. זה אומר שכל עסק לעולם לא יוכל להשגיח, משגיח לעולם לא יוכל לנהל בעצם איזשהו מעמד תקין מול בעל העסק. תמיד יחסי הכוחות משתנים. מי ידוע לעליונה עכשיו? בעל העסק. בדיוק הפוך. כי בעל העסק, אומר למשגיח, אני עושה לך טובה בכלל שאני מעסיק אותך. תקשיב, אם אתה לא, אם, אם אתה לא תעשה לי כאן נהלים שמוצאים חן בעיניי, אם אתה לא תתיישר לפי מה שאני אומר, אז אני פשוט אעבור למישהו אחר. שלום על ישראל. זה, זה משנה בדיוק את כל יחסי הכוחות ואת כל האפשרות בכלל להשגיח, שנבין כמה זה ממוטט את מערכת הכשרות בצורה אנושה. וכאן אני רוצה להגיע בעצם לסוף. כל מה שאמרנו פה, יודעים את זה או לא יודעים את זה. כל אנשי המקצוע שעסקו בתחום אמרו את זה. כל מי שהתעסק בתחום בפועל אמר את זה גם מבקר המדינה שצלל במשך חצי שנה לעולם הכשרות ונתן ביקורת מאוד קשה, שאני אומר, ראויה להילמד וגם ראויה להיתקן, על מערכת הכשרות. אמר את זה שחור על גבי לבן, זה קצת מצחיק, כי הם מנפנפים בדוח מבקר המדינה בתקלות שהוא אמר, אבל הם לא מנפנפים בזה שהוא אמר בפירוש, הוא, הוא אמר משהו, הוא שלל משהו הרבה פחות נמוך, הוא שלל את האפשרות של לפתוח אזורי כשרות בין רבנויות, כלומר לעשות את התחרות בתוך הרבנות עצמה, הוא אמר שזה יוביל לחורבן במערכת הכשרות. כל מי שעסק בזה בצורה רצינית יודע את זה. אפילו מתן כהנא בהסכם הקואליציוני כל מה שהוא העלה על דעתו לכתוב שם בהסכם זה רק לעשות אפשרות של פתיחת אזורי כשרות, לא לקחת מהרבנות את הכשרות. גם זה כאילו היה... מה קרה? איך זה קרה? פתאום אחרי חודש? תגידו לי, זה רציני? מי שהיה נכנס למשרד התחבורה, אחרי חודש יש לי תוכנית חומש למשרד התחבורה בכלל לבטל את הכל לעבור לאופניים, לשנות כאן... כנת... זה אמיתי? זה רציני? מילא אם, אם היית אומר שיש כאן איזושהי תוכנית מגירה של משרד לשירותי דת שכבר שנים יושבת במגירה והוא החליט להפעיל אותה, אבל לא כל המומחים במשרד לשיעורי לדעת, כל אלה שעסקו בכשרות אומרים לו זה גרוע. איך, איך זה יכול להיות? מה, רק בנושאים תורניים פתאום כל מה שצריך לדעת זה, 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 זה להיות טייס? זה הכל? לא, צריך לכבד, צריך לכבד את אנשי המקצוע, תראה, תראה מה אנשים עשו. וכאן אני רוצה להגיע לדבר האחרון. הניסיון של לתקן את מערכת הכשרות זה ניסיון רב שנים וארוך. אנחנו עצמנו... הנחנו השולחן גם עם הרב אלי בן-דהן ואחרי זה עם סמוטריץ' הנחנו את כל מה שדיברתי עכשיו על נושא של נהלים אחידים שאמור היה היה לשפר את מערכת הכשרות בצורה רצינית מהקצה לקצה אני חושב כמעט בלי חולק. מי יתנגד לזה אתם יכולים לראות כאן מול העיניים אבל זה לא רק כן. הם כלומר יש כאן בעצם הגופים הפלורליסטיים יותר התנגדו בעצם לסיפור הזה אני אומר על פי עדויות של אני לא הייתי שם אבל על פי עדויות של הפוליטיקאים בעצם הגופים האלה הם בעצם התנגדו לזה. אבל באמת גם מי שהרבה פעמים עצר את כל הסיפ כי אנחנו רצינו שני דברים, בשביל לנהל באמת מערכת כשרות שהיא תקינה כזאת, אנחנו צריכים, רצינו שני דברים, אחד, לתת לרבנות כוח, וזה לא מוכנים לנו לתת בשום אופן, רבנות אנחנו יודעים, הפרדת דת ומדינה, כמה שיותר, כמה שפחות לתת לרבנות כוח זה מה שצריך, והדבר השני, אנחנו רצינו תקנים וכסף, כי בסופו של דבר בשביל לנהל מערכת צריך תקנים, אתם יודעים כמה, אמרתי כמה מונים כמה מונה מחלקת היבוא היום? שני, שני אנשים, אדם מזכירה כמה מונה מחלקת ההונאה בארץ, נדמה לי חמישה שישה אנשים בכל הארץ, הם צריכים להשתלט על כל הארץ, למה? כי כל תקן שהלך לקחו אותו, כבר שנים, כבר שנים שכל תקן שברבנות פשוט נעלם. אז זה ברור, אף אחד לא מוכן לצאת היום תקנים, ואני אומר זה קרה, כל הסיפור הזה שעצרו את החוקים האלה בגלל הטוענות האלה, כל הסיפור הזה קרה בממשלות קודמות עוד, כשהיו שרי אוצר שהם יותר טובים, ותגידו לי אתם נשאיר את זה בסימן שאלה. האם באמת בקונסטיאציה הנוכחית, בממשלה הנוכחית, זאת הממשלה שבעצם אמרה אני מוכנה בעצם לבוא ולשים כאן כסף על מערכת הכשרות ולהקים פה איזה רגולטור מדהים שאף אחד לא חשב עליו, משהו שיתפוס את כל מערכת הכשרות לעומק או שבעצם יש כאן אנשים שאומרים אנחנו נעקר את הקשור של הרבנות, נעשה להם טובה, נכתוב כאן דברים מאוד מאוד יפים על רגולטור ודברים כאלה, נכתוב את כל הדברים האלה, אבל בשורה התחתונה, כשיגיע היום, ואני אומר בסופו של דבר הכל תלוי בפרטים הקטנים, הכל תלוי בשאלה איך החוק יהיה כתוב, ואם יהיה אפשר להתפלפל בו, ואם יוסיפו תקנים, ואם ייתנו כסף, הכל תלוי שם, בשורה התחתונה, כשנגיע לשם, שיחפשו אותנו. אז כל אחד נשאיר את זה בסימן שאלה, אני חושב שהתשובה ברורה.